כל יום הולדת! טוב, נתחיל עם הדבר הראשון שאני הכי מתרגשת שנרכש. קניתי תפקיד יפה בהיסטוריה. נעשה את זה קצר וקולע. טוב, האמת שהוא מקולקציה חדשה. אפשר ללבוש אותו בכמה צורות, זאת הצורה הראשונה. זאת הצורה השנייה. והצורה השלישית אפשר פשוט לקחת את זה כקלאץ' להוציא את אלה. נעבור לדיור. קניתי שני דברים. את הטינט החדש שלהם, בגוון הזה. ואת השפתון הנדיר בעולם, בגוון הזה. וכמובן הביאו לי גם מלא דוגמים. נעבור לדבר הבא שזה נעל קרוקס, אבל לא סתם נעל, בשיתוף פעולה עם ג'וסי קוטור. תראו את הדיטלס פה, אימא זה מושלם וזה לא עוד סתם קרוקס. נעבור לפריימרק, כי יש פה מלא מציאות. פיג'מה של סטיץ', גם הפיג'מה שעליי קניתי אותה מפריימרק. עוד פיג'מה. טייץ פדלפון. אותו דבר בשחור, טופ תואם, קניתי גם אחד לאחותי, תיק למחשב שלי, כרית חימום לחורף, וכוס נדירה עם דיטלס של דובים. קניתי עוד פיג'מה ועוד כמה דברים, אבל אנחנו נעבור לדבר הבא. נעבור לדאגלס שזה כאילו כמו ספורה, אז הדבר הראשון שקניתי זה המשתף של סול דה ז'נרו, שחיפשתי אותו במלא מדינות ולא מצאתי, אז פה מצאתי. את הקיט הנדיר הזה של ניקס, תראו איזה מיוחד, זה כזה מארז ליום הולדת, יש פה 12 שפתונים. ריסטוק לשמן שפתיים של אסן, ועוד שני קונטור סטיק. טוב, מקלרס קניתי פופ של גלינדה מוויקד. נעבור לזרה, האמת שקניתי מזרה ילדים, יש שם תמיד מציאות. נתחיל עם הסט הראשון, זה הג'קט שלו, אותו דבר בוורוד, עם על איזה צבע, תראו. זה בעצם הג'קט שלו. ומזרה הרגיל קניתי גם את זה, שתראו את הדיטלס פה של הכפתורים. בברשקה היו דברים מה זה יפים, נגיד הג'ינס, גרסה נמוכה. הג'קט הזה שהיה בסייל מהגברים. טוב, נשארו עוד קצת דברים, אז תגידו אם תרצו חלק 2.